המנה שאנחנו נכין עכשיו זה קציצות דג, קציצות סלמון כמובן, עם סלט מקסים של שקדים ירוקים, שועית ירוקה, סנואו פיס ועוד הרבה דברים טובים. תמרה, לתערוב את הקציצות... אני אכין את הטיבול ואתה תקצוץ את הדג. את תכין את הטיבול, אני אקצוץ את הדג. אז ככה, זה נורא פשוט. למעבד מזון אני לוקחת צ'ילי אחד ירוק, חצי צ'ילי מספיק. גם מה, בשני שאלות מספיק לנו? שלושה שאלות, תתני שלושה שאלות. אני בינתיים קוצץ ביד סלמון לקוביות קטנטנות, כשאני קודם חותך אותו לפרוסות. את הפרוסות אני חותך לרצועות, ואת הרצועות אני חותך לקוביות קטנטנות. זה לא קציצות של סלמון טחון, אלא קציצות של סלמון קצות, זאת אומרת שיש להם עוד מרקם של דג, וזה לא משחתי, שאני ממש לא אוהב את הקציצות המשחתיות. שתי שיני שום, חופן נדיב של כוסברה, ג'ינג'ר, גם אפשר בנדיבות עם הג'ינג'ר, אני מתה על זה, קצת שמן זית, לא צריך הרבה כי הסלמון כאמור הוא דג שמנמן. אני בינתיים לקערה מוסיף את הסלמון הקצוץ. מלח ופלפל. אבוש, אתה רוצה בצל ירוק לתערובת קציצות כן, או כן, לסלט? כן, גם בצל גם ירוק. אתה יכולה לעשות שני בצלים ירוקים לתערובת. וכאן כבר אני אוסיף מלח ופלפל. למרות שהוספתי גם לטיבול, אז תעשה בעדינות. אני אעשה זהו, במעבד טוב זה קורה בצ'יק צ'אק. את זה אני מוסיפה as is לתוך ה... כן, מה אתה בוחן לי מעבר לכתף בחשדנות? אני מתפלת מהשילוב צבעים היפה הזה. אני בינתיים ירפד לנו תבנית אפייה בנייר אפייה. עכשיו, מה שאני מציע לעשות, תראו, לא הוספנו לדג... לא ביצה ולא מה שנקרא חומר קושר. שקושר את הביצים, אבל שקושר את התערובת לקציצות. אבל האמת היא שאין צורך, מכיוון שבדג, במיוחד בדג הזה, יש כל כך הרבה חלבון, שמה שאני מציע לעשות זה לעצב את הקציצות מראש, כמו שאנחנו נעשה עכשיו עם ידיים רטובות, להניח אותן בתבנית ולתת להן לעמוד במקרר שעה. השעה הזאת במקרר מחברת וקושרת את כל חלקי הדג הקצוץ לקציצה, ובעצם אין צורך אולי להוסיף. אולי קליפת לימון קצת? אין צורך, יש לנו ברוטב, לא יהיה לנו מלא מלא לימון. אוקיי, קיבלתי. תמרה, תראי את הגודל, אני אראה לך בדיוק. זה לא גדול מדי, אבל בכל זאת שתהיינה עגולות כן. יפות, ואחר כך הסיפה כוחסת אותן. אוקיי. האמת שהתערובת טעימה גם ככה. אה, נכון, מי שאוהב סביצ'ה או דג נע, פשוט יכול להוסיף לפה טיפה נטז לימון, וזה אחלה תערובת לסביצ'ה. אני אתגן בינתיים את הקציצות. מעולה, אני אערבב את הסלט. ואת תכיני סלט. יש לך קערה גדולה לערבוב הסלט? יש גם יש. שועית ירוקה חלוטה. הדקיקה הזאת היא נחמדה במיוחד בעיניי, אבל אפשר להשתמש גם באהבה יותר. אפונת שלג, שזה נורא נחמד, אפשר לאכול את זה גם טרי וזה קריספי כזה. אפשר גם לבשל את זה ואז זה יותר באמת כמו שועית או כל הירקות הירוקים האלה. שקד ירוק, לפני שהוא התייבש והפך להיות השקד שאנחנו מכירים, זה עם הקליפה שלו, אם אני יכולה להראות אחד. זה השקד בפנים. זה השקד שכולנו מכירים, שפה הוא עוד לא יבש. וזה נחמד מאוד, אפשר לכבוש את זה. לכבוש? לכבוש? לכבוש. אפשר לכבוש את זה, אפשר לאכול את זה ככה טרי, וזה נותן קריספ מאוד נחמד לסלט. ואפשר לבשל את זה. האמת שמבושל אני הכי פחות אוהבת מכל האופציות, אבל אפשר. גם את זה אני מוסיפה. אני מכניס קציצות. עכשיו, את הקיריים אני מחמם לחום מאוד מאוד גבוה, ובקיריים האלה זה מגיע לחום מאוד גבוה, וגם המחבת עם תחתית עבה, שאוגרת את כל החום הגבוה שהקיריים מספקות לו.
ואז באמת הקציצות תפסנה תחובות, שקומות, וממש כמו בסלמון רגיל, אני רוצה שהחלק הפנימי יישאר טיפה ורדרד ורח ועסיסי ונהדר. גם בצל ירוק אחד אני מכניסה לסלט. אבוש, ומה, נעשה מין שמן זית מיץ לימון, או שהייתה לך איזה תוכנית אחרת? שמן זית מיץ לימון, לימון כבוש, שלוט קצוץ, מלח פלפל. וסלט נהדר, אגב, בלי שום קשר לקציצות סלמון, ואם הקציצת סלמון הוא אפילו עוד יותר דקים. שמן זית. גם קצת לימון כבוש. מלח אני משתמשת בגס, כי זה נותן עוד איזה קרנץ' כזה נכון. נחמד בסלט. ופלפל שחור גרוס. בכלל, אני לא אוהבת פלפל שהוא טחון דק, אבקתי כזה. אנחנו שנים פעם לא משתמשים בפלפל לא. טחון דק. ולימון. נשים גם קליפה, מה אכפת לנו? נכון. ותראי שיש מספיק שמן זית, תתאמי את הטיבול של הסלט, לראות שהוא עושה עבודה טובה. אתה יודע שאני המאסטר של הטיבול של הסלט, שתדעו שבכל נכון. ארוחת שישי קוראים נכון. לי להכין את הרוטב של הסלט. נכון. למרות שלא שמתי ביצה בשום חומר, מה שנקרא, קושר להציצות, הן מחזיקות את עצמן יפה מאוד בגלל כמות הגדולה של החלבון ושל השומן שיש בדג הזה, בסלט. רצית הרמה או לא רצית הרמה? כן, יפה מאוד, כמרה. הרמה יפהפייה, ככה רציתי. אוקיי, עכשיו בעצם מה שנשאר לנו, תמרה, זה פשוט לסדר את הקציצות יפה יפה מסביב. ואני אחתוך לנו פלחי... נחתיל לנו קצת פלחי לימון. כמו שאמרנו, גם מנה חגיגית יפה, גם טעימה, גם בריאה האמת. אחלה מנה. אני ממש מת עליה, אני רוצה לטעום את הסלט. אוקיי, נהדר, תמרה. איזה מנה יפה. תכינו אותה, היא לא קשה, היא טעימה, היא נהדרת. לא השארת לנו איזה קציצה אחת מחוץ לצלחת לטעום? היה בדיוק. יכולים לטעום בכל זאת, את יודעת. או שנתאפק פעם אחת? למה שנתאפק פעם אחת? ניסיתי.